הלו אברי וואן, שלום לכולם, זו ציפי אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר וברוכים הבאים לציפי לייב, הלייב השבועי. השבוע זה לייב ממש מיוחד, כי השבוע התפרסם באחד מכתבי העת המפורסמים, אם לא בארצות הברית אז בעולם, Newsweek, בשער שלו, כתבה על השאלה האם אנחנו צריכים להסיט שים תווית אזהרה על המזון שלנו. בעצם הכתבה הזאת הייתה כל כך טובה וחשובה שהחלטתי שאני ממש מקדישה לזה את הלייב השבועי היום לזה ואם אתם צופים אז קודם כל שתדעו אני מאוד אוהבת לייקים ולבבות והערות ממש מקובלים בבקשה ואני רוצה לסכם בשבילכם מה הכתב דיבר השבוע על העניין הזה כי זה כל כך חשוב וזה כל כך עקרוני וזה כל כך אני כל כך שמחה שהבאז הזה העניין הזה של האם האוכל שאנחנו אוכלים היום הוא באמת אוכל שאנחנו אמורים לאכול אותו, זה, אני כל כך שמחה שזה באמת אה, מתחיל להיות שיח ציבורי גם של העיתונות המובילה בארצות הברית. זה אה, הכתב אדם פיורי, כן, מה הוא אמר? קודם כל הוא אמר שהסיבה שהעניין הזה עולה לכותרות היום זה בגלל שלעולם זה לא היה כל כך מסוכן להיות בהשמנת יתר, מהיום. כי אם בן אדם הוא עם השמנה, השמנת יתר, אובסיטי, בלי שום גורמי סיכון אחרים כמו סכרת או יותר לחץ דם או בעיות לב שהרבה פעמים מלווים בהשמנת יתר, אבל אם הוא רק, רק, בן אדם רק סובל מהשמנת יתר, הסיכוי שלו להתאשפז בגלל מחלת הקורונה זה פי שלוש. ואם יש את הסיבוכים הנלווים כמו בעיות מטאבוליות אחרות כמו סכרת או קדם סכרת או, ית, או יתר לחץ דם או בעיות לב זה פי שש סיכוי להתאשפז מקורונה והסיכוי לא עלינו למות מקורונה הוא פי 12 זאת אומרת הקורונה והאוכלוסיות הספציפיות שסבלו מהסיבוכים של הקורונה באמת הביאו יותר לתודעה כמה מסוכנת ההשמנת יתר לבריאות אבל גם כל המחלות המטאבוליות, המחלות הנלווית וכל אלו, גם מחלת ההשמנה וגם סכרת ויתר לחץ דם וכבד שומני ושומנים בדם ובעיות לב, כולם נגרמים eh, ומאוד מושפעים ממה שאנחנו אוכלים. ומה שהוא מסביר שם, שאני כל הזמן אומרת את זה, אבל זה נורא כיף לראות את זה בכתבה בניוזוויק שזה לא רק העניין של כמה שומן יש באוכל, כמה חלבונים יש באוכל, כמה סוכרים יש באוכל, זה לא רק זה. זה לא רק מה יש בתוכו, אלא מה עשו. למאכל הזה לפני שהוא הגיע למדף של הסופר. והוא מתאר את זה, אגב, המונח הזה בכלל, מזון היפר מעובד, הרי מה זה אומר? מזון היפר מעובד או אולטרה מעובד או אולטרה מתועס, זה בעצם לקחו את כל חומרי התזונה בתוך האוכל, כל הרכיבים והמרכיבים, פירקו אותו וחיברו אותו מחדש, הוציאו כל מיני דברים, הוסיפו כל מיני דברים, וחיברו אותו מחדש לאיזשהו מוצר מאכל שלא קיים בטבע. ומה שהוא בעצם, כל המזון ההיפר מתועס הזה, הוא ממש מהונדס ומיוצר כדי ממש לקלוע למטרה לחולשות שלנו כבני אדם, לחולשות שלנו, להעדפה שלנו למוצוק, לחולשות שיש לנו במוח. על העניין הזה של לחוות עונג, כי המאכלים האלה הם כל כך טעימים וכל כך עשירים וכל כך לא טבעיים בגירוי שהם עושים לנו, שהם בעצם מגרים את האזורים האלה של המוח של העונג בצורה גם כן לא טבעית. ואז מה קורה? קשה לאכול רק אחד. יש אנשים שפשוט אוכלים יותר מדי, אבל יש אנשים שממש מפתחים התמכרות של ממש. ממש בדומה לסמים או לסיגריות. אני הרבה פעמים משווה את זה לסיגריות כי, וזה בדיוק מה שעדם פיורי עשה בכתבה שלו. כי אם נחשוב מה היה עם הסיגריות בשנות ה-40 או ה-50, רופאים המליצו לעשן בתור דרך לשפר את הריכוז ולהירגע. בישיבות צוות, כאילו בישיבות במשרדים. לא היה אוכל, היו מאפירות וסיגריות, נכון? וכשהתחילו לדבר על להגביל את חברות הטבק, כי התחילו לגלות שהסיגריות בעצם מזיקות לבריאות, חברות הטבק נלחמו בחזרה. ולקח הרבה שנים עד שבאמת הצליחו לעשות רגולציה כדי להגביל את השיווק האגרסיבי שלהם. והיום אותן חברות מושקעות בתאגידי המזון הגדולים, והם למדו לייצר מזונות שממגרים כמו סיגריות. וכמו שאולי פעם אמרו, נכון, סיגריות זה לא בריא, אבל לעשן קצת זה נחמד וזה לא נורא וזה אפילו יכול לעשות טוב לבן אדם. ככה מדברים על המזונות מעובדים האלה היום. ומדברים על זה שבעצם מה שמצאו זה שכלי הנשק החזק ביותר של חברות המזון זה הסוכר. כי הטעם המתוק הזה זה משהו שאנחנו מעדיפים אותו כמו במולד והוא זה שמגרה הכי הרבה את המוח. אפילו יש לזה מונח נקודת העושר העילאי. זה הנקודה הזאת ש... נוגסים בטעם החדש של המגנום או של הדוריטוס או לא יודעת וזה שולח אותנו לשמיים. ובאמת המחקרים מראים שנקודת שה... העושר העילאי זה תרכובת של טעמים עם סוכר מלח ושומן והכל כזה ביחד אבל כנראה כל אחד יש לו את זה שלו אבל זה באזור 25-30 אחוז סוכר. והבעיה היא ש... הבעיה היא שהסוכר הזה גורם למחלות. כשאנחנו צורכים יותר מאפילו כמות קטנה, זה גורם להשמנה. ועוד יותר בעייתי, וכאן אני מצטטת את המאמר שאני כל כך שמחה שזה משהו שאני מדברת עליו כבר שלוש שנים ברשתות החברתיות, זה שיותר בעייתי אפילו מהסוכר זה כל הדגנים שמאבדים אותם, שמטעסים אותם ובעצם מוציאים את כל הדברים הבריאים שבהם, שזה הסובין והנווט, משאירים את האבקה הלבנה שנקראת קמח, וזה לא משנה מאיזה דגן זה, אם זה דגן עם גלוטן או בלי גלוטן, ומייצרים מזה קרקרים ועוגיות וחטיפים ודקדקים וכל מיני כאילו ואובלטים וכל מיני. וכל מיני uh, ציפויים למאכלים ו, ובצקים שמלווים כל מיני מאכלים. והדגנים האלה משתחררים בגוף מאוד מאוד מהר, כבר על הלשון או בתוך הקיבה שלנו. לעומת כשאוכלים נגיד קערה של... Uh, גרגרי חומוס מבושלים, מהחמין או משהו כזה, שהקליפה שלהם גורמת לסביגה איטית אבל גם בצורה מאוחרת. וזה שהכל היום בקמחים שטחונים כל כך דק, שהסוכרים שבהם ובעצם כל הרכיבים נספגים בחלקים כל כך מוקדמים במעיים, זה מרעיב את החיידקים הבריאים. במעיים שלנו, אז אין להם את המזון שהם צריכים. ומה שזה גורם, זה גורם בעצם למעיים להיות פחות, שכאילו יש כל מיני חומרים גורמי דלקת שנוזלים מהמעיים, לא נשארים שם ונוזלים מהמעיים, וזה יכול לגרום להרבה מחלות ולמצבים של דלקת. ואני רק רוצה להסתכל על, ומה שמאוד מעניין זה שהוא מצטט חוקר בשם הרד. החוקר הזה הוא אה, החליט לעשות, הוא עובד בשביל אה, ממשלת ארצות הברית, אה, ה, כאילו ה-N.I.H מה שנקרא, national institute of health, גם ממסד הבריאות, משרד הבריאות של ארצות הברית, והוא החליט שאחת ולתמיד הוא מוכיח שזה רק עניין של קלוריות, כמה שומן יש בזה וכמה קלוריות יש בזה, וכל העניין הזה שזה כן מעובד או לא מעובד, לא משנה. אז הוא לקח עשרים מתנדבים וסגר אותם במעבדה שלו במשך חודש. במשך החודש הזה הוא נתן לחצי מהאנשים, עשרה מהאנשים האלה, הוא נתן להם לאכול אוכל מעובד וחצי אוכל לא מעובד. מבחינת הרכיבים התזונתיים הוא דאג שהם יקבלו בדיוק אותו דבר. אותם כמות של שומנים, אותם כמות של סוכרים, אותם כמות של פחמימות וחלבונים, ממש יקבלו אותו הרכב במזונות, רק שזה נגיד בא בצורה של דגני בוקר, של צ'יריוז כאילו בטעם דבש וכל מיני דברים כאלה, ואלה קיבלו טונה וביצים וכאילו ואוכל לא מעובד. קודם כל, הם גם שקלו את האוכל שהם היו מחזירים אחר כך, אחרי הארוחה. הם ראו שאלה שאכלו את המזונות המעובדים אכלו בממוצע 500 קלוריות ביום יותר מאשר אלה שאכלו אוכל לא מעובד. הדבר השני שהם ראו זה שהחבר'ה שאכלו את האוכל המעובד עלו במשקל בממוצע של חצי קילו לשבוע. לעומת אלה שאכלו את המזון הלא מעובד. ואגב, המתנדבים האלה, כשהם חזרו לאכול אוכל אמיתי, הם יורידו את המשקל. זאת אומרת שזה לא רק עניין של כמה שומן יש בו, או כמה חלבונים יש בו, אלא מה עשו לאותם שומנים וחלבונים ופחמימות. זה מה עשו לאוכל שלנו. כי אם פירקו אותו והרכיבו אותו בחזרה, זה ממש לא אותו דבר כמו הדבר האמיתי. והוא מצטט שם את ניקולה וינה שהיא אחת מהחוקרות המובילות בתחום של ההתמכרות לאוכל שהיא מדברת על העניין הזה שבאמת במעבדה שלה במחקרים שהיא עשתה גם בבני אדם וגם בעכברים היא ראתה שמזונות שהם עשירים בסוכר אבל גם רמת העיבוד קבעה לא רק כמה סוכר יש באוכל, אלא כמה האוכל הזה עבר תיעוש או עיבוד, והיא ראתה ממש אותם סימנים של התמכרות שיש בחיות מעבדה, כמו שרואים בסמים כמו קוקאין, ובמצבים מסוימים זה היה אפילו יותר ממכר. אז העניין הוא כזה, ואני רוצה לדבר על, איתכם על המסקנות, ואם אתם מתחברים למה שאני מדברת כאן, תנו איזה לייק, like, תנו איזה לב, תנו איזה היי, תגידו מה דעתכם על, מה ש... על הכתבה הזאת בניוזוויק. ומה שאני רוצה להגיד לכם לגבי המסקנות האלה, זה שזה לא רק עניין של כמה אכלנו, אלא אפילו לא מה אכלנו, אלא מה עשו. למה שאנחנו אכלנו. ותזכרו ש... מה זה מזון מעובד? בואו נחשוב על זה. יש רמות שונות. לדוגמה, אם ניקח מוצרי חלב, חלב ששותים עושים לו פיסטור. זה עיבוד. זה בעצם מאבדים את החלב. אבל הפיסטור הזה זה עיבוד מאוד קל, שגורם לחלב להיות יותר בטוח לשתייה, ואז הוא יכול להישמר באמת על, על חיי על המדף יותר זמן. לעומת מילקי, שבעצם לקחו את כל הרכיבים של החלב, פירקו אותם וחיברו אותם מחדש לעשות איזשהו מעדן בטעם שוקולד עם קצפת, שהוא נשמר על המדף לא כאילו במקום יום עשרה ימים, אלא חודשיים שלושה או אפילו ארבעה. זה ההבדל ברמת העיבוד של המזון, כן? אם אנחנו יכולות לזהות מה זה, אם זה באמת משהו שהוא יותר קרוב לטבע. ו... מה שנורא נורא חשוב להבין זה שכל העיבוד שעושים עם הדגנים השונים, בין אם זה דגנים, דגנים זה חיטה, קוסמין, תירס, אורז, כן, כל הקמחים שהיום עושים מהם כל מיני דברים, וגם אם זה קמחים בלי גלוטן, ברגע שלוקחים איזשהו דגן, או אפילו קטנית, וטוחנים אותו לאבקה דקיקה, תקיקה, תקיקה מאוד, בעצם שוברים את הסיבים בהם, בעצם גורמים להם לספק בחלקים היותר מוקדמים של המעיים, ואנחנו אז מרעיבים את החיידקים הטובים במעיים שלנו, שהם גם צריכים אוכל, ויש להם תפקיד נורא נורא חשוב להגן על הבריאות שלנו. והעניין הוא כזה, יש ניסיונות היום בעקבות ההבנה כמה מסוכנת המחלות המטאבוליות וכמה הן מושפעות ממה שאנחנו אוכלים. יש מאמצים על ידי ממשלות שונות ומומחי בריאות שונים, יש קריאה ציבורית שצריך להגביל כבר את חברות המזון. וחברות המזון נלחמות בחזרה, בכל כוחן, וזה אפשר להבין את זה. מדובר בהמון המון המון מיליארדי דולרים שהם יכולים להפסיד כי הם היום משווקים לילדים מה זה כאילו happy meal ומה זה שמקבלים צעצוע במקדולדס ב happy meal מה זה שמקבלים צעצוע בקופסה או ששמים דמות מצוירת חמודה לילדים על דגני הבוקר שיש בהם 30% סוכר מה זה שמשווקים איזה משקה אנרגיה שמפוצצת בסוכר במשהו כאילו שטוב לספורטאים אז שכאילו משפר את ה, את ה... ולכן אנחנו צריכים להתחיל להילחם בחזרה. זה האמת לדעתי בתור אישה שקראה את המסקנה. זה תלוי בנו לייצר את הדרישה הציבורית, לייצר את הדרישה מחברת המזון לייצות משהו אחר. להתחיל להתחשב בבריאות שלנו ולא רק כמה בשיווק. ולא רק בהאם האוכל הזה יגרום לנו ללכת ולרצות לקנות עוד ולאכול יותר ממה שהתכוונו ולהתחיל להתחשב גם בבריאות שלנו. והם יעשו את זה על ידי זה שאם אנשים יקנו פחות מהמזונות האלה הממכרים. אז, אז איך יודעים מה זה מזון היפר מתועס? קודם כל, כל, כל אה, ברגע שיש תווית מזון, המזון עבר איזשהו עיבוד. אם זה בעיבוד קל או לא, זה תלוי. לדוגמה, אם יש רשימת רכיבים מאוד ארוכה ועם הרבה דברים שאתם לא יודעים מהם, או אפילו ילד בן עשר אמור לדעת מהם והוא לא יודע מהם, זה מזון שהוא עבר עיבוד באופן משמעותי. תקנו את המוצרים שיש בהם פחות רכיבים. תקנו את המוצרים שאתם מסתכלים עליהם ויודעים מה זה. עוגה שהכנתם בבית, הוא לא מתקרב כאילו או עוגה שקניתם שהוא כאילו ארוז באח... מאחת מחברות המזון זה ממש אין מה להשוות בין עוגה שאתם שמתם את הסוכר ואת השמן ואת הקמח וזה למשפחה שלכם ואתם יודעים לשים דברים אולי יותר איכותיים לעומת כשקונים את הדברים בסופר ולכן וגם לדוגמה אני אתן לכם עוד דוגמה איך לאכול אוכל פחות מתועס. המסעדות שככה שזה איזה אמא ואבא ובן שמכינים שם את הסלטים ורואים אותם חותכים אותם לבד זה אחרת לגמרי מאשר כשקונים שאוכלים ברשתות. ברשתות מזון ברשתות של מסעדות הם לא מכינים את האוכל שם הם מקבלים את זה מוכן ומתועס במשאיות קפואות ואז מכינים את זה שם הם רק בעצם מרכיבים את זה ביחד ומחמנים. אז המסר שלי אליכם, זה ברור שאנחנו לא יכולים להסתדר בלי מזון מעובד, אבל אנחנו בהחלט, יש דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי להוריד את הדרישה. אז קודם כל, שתייה מתוקה זה נורא, זה באמת מזיק, אבל גם תתחילו לשים לב, תתחילו לקרוא את הרכיבים של מה שאתם אוכלים. אחת מהדוגמאות שאני נותנת, זה דוגמה קלאסית, זה גבינה לבנה לעומת, לעומת סימפוניה, אוקיי? גבינה לבנה זה חלב ומים ומלח, זה הכל. אבל הרבה מהממרכי גבינות האלה, בטעמים שונים וזה, יש להם המון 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 רכב, רכיבים. אז עדיף כבר לקחת גבינה לבנה, לשים בפנים קצת שום וקצת עירית או כמה זיתים, זה הרבה הרבה יותר בריא. וזה דברים שאנחנו מחשבים אותם כאוכל אמיתי, או פסטרמות, כן? וכל מיני אה, אה, בשרים. בשר, אתם קונים בשר, תדאגו שזה הבשר שהוא חתיכת בשר ולא בשר מעובד שהוסיפו לו חלבונים ומים וכל מיני תוספים. אז ככל שהתעסקו באוכל שלנו פחות, ככה זה יותר טוב. בעצם ההשטג שלנו זה Don't Mess with my food. אל תתעסקו באוכל שלי, או כמה שפחות. מקווה שאהבתם את הלייב הזה, ואם כן, תנו ככה איזה הערה, העבירו את הלייב הזה הלאה לחברים שלכם, אם אתם חושבים שזה חשוב שהם ישמעו, ואם אתם רוצים לקבל את הלייב השבועי, הקלטה שלו ישר לאינבוקס שלכם כל שבוע יש בהערה הראשונה בתגובה הראשונה כאן או אם אתם רואים את ההקלטה ביוטיוב שלי זה בתיאור של הסרטון יש קישור שאפשר להירשם ולקבל את הלייב השבועי כל שבוע ישר לאינבוקס שלכם. שיהיה לכם המשך יום נפלא ערב מקסים תזכרו שהיום זה יום הזיכרון ל... ל... אלו שנספו בשואה שהיום הפטירה שלהם אינה ידועה וכמה שהעולם השתנה מאז שלא היה אז מספיק אוכל והיום אנחנו בעצם כדי לכבד אותם צריכים ללמוד אה, לאכול, לפחות, אולי לזרוק אוכל, בדיוק ההפך ממה שהיה פעם. אז אני רוצה להקדיש את זה לזכרם שאנחנו כולנו נהיה בריאים ושמחים. ונשמור על עצמנו. שיהיה לכם המשך יום נפלא.